שלום, רגע, אני צריך בבקשה שתעבור במגנומטר. לא, לא, במגנומטר תעבור אתה והביבי שלך. אני רק אעביר סריקה קטנה ברשותך. לא, אתה תעביר סריקה, זה יצפצף, ואז אני אצפצף עליך. מה יצפצף? אם זה יצפצף סימן שיש לך משהו. אח שלי, תן לי את זה, תן לי, לא צריך את זה. תקשיב, יש לי בלטינה ברגל אחת, ליד הברך השנייה יש לי קרלו גוסטב, עזוב אותך, אני מקסימום מבקש מהשב"ס, תנו לי לצאת, אני אבוא נבקר אותך בלוויה, יאללה כפרה. מה? יום טוב, יאללה.